10,000! 10,000 מנויים בערוץ! וואו, זה מטורף! בלעדיכם זה בהחלט לא היה קורה, ואני רוצה להגיד לכם תודה רבה על התמיכה והאהבה. תמשיכו ככה! אז היום יום שישי, אתם בטח תראו את הסרטון ביום שלישי. אז היום אני הולכת להכין לכם טרטלט, שזה בעצם כמו פאי, רק קטנים. הבצק הוא בצק שקדים, פריך, טעים ונימוח. מבפנים יש קרם גנה שוקולד אפוי, וכל זה מצופה בקרם פטיסייר קפה מטורף. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, תמשיכו לצפות בסרטון. בקערת המיקסר עם וו גיטרה נערבל 100 גרם חמאה. נוסיף חצי כוס אבקת סוכר, ביצה אחת, חצי כוס שקדים טחונים וכוס וחצי קמח. נערבל מעט עד לאיחוד ונעביר למשטח העבודה. נרדד את הבצק לעובי של סנטימטר אחד ונקרוץ עיגולים עם הרינג בגודל הרצוי. אפשר לעשות בדיוק אותו דבר בתבנית פאי גדולה. נרדד שוב את הבצק ונחתוך רצועות. זה יקל עלינו בעיטוף הרינגים. מניחים את הרינג. אני השתמשתי ברינג 6 סנטימטר ומעתקים את הבצק היטב. חותכים שאריות, עושים חורים ממזלג ומכניסים לתנור שחומם ל-170 מעלות כ-10 דקות. מכינים גנש אפוי מ-200 גרם שוקולד מריר ומאכל שמנת מתוקה שהמסנו במיקרוגל עד לאיחוד. נוסיף שני חלמונים ונערבב. נמזוג את התערובת על הקלטיות, החצי אפויות שלנו, ונכניס שוב לתנור לרבע שעה עד להשכמה. לקרם הקפה נשתמש בשני חלמונים, חצי כוס סוכר, שתי כפות קורנפלור, נערבב ונוסיף כוס וחצי חלב. נערבב שוב ונוסיף צ'ייסר אספרסו. נכניס למיקרו לשתי דקות, נערבב ונכניס שוב לשתי דקות. התערובת נראית גושית, אבל נמשיך לערבב במרץ עד לתערובת חלקה. נוסיף 30 גרם חמאה ונערבב עד להמסה מלאה. נעטוף בניילון נצמד ונכניס למקרר לשעתיים לפחות. לאחר הקירור נערבב שוב את הקרם. אפשר לזלף אותו כמו שהוא, אני אוהבת להוסיף קצפת ולקפל התערובת. מעבירים לסק זילוף, אני משתמשת בצנטר M1 ובתנועות מעגליות מזלפים ורד מושלם. וטאדאם! איזה ביס מהמם! לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ ותרשמו לי בתגובות איזה סרטון הייתם רוצים לראות כאן בפעם הבאה, ונעבור למבחן הטעימה!